דף מאובק במרתפי ארכיון צה"ל, התגלה לו מזמן הסרט הנדיר הזה. סרט מ-1951 המתאר את קליטת העולים במדינת ישראל הצעירה. הנה אני, הנה, הנה, הנה. יאללה, אבל גם זה. הנה, תפסו אותי באישון. אלי רפיד, שאז קראו לו אליעזר לונגו, הוא אחד הילדים המצולמים בסרט. תהילה, אימא של נעמה והדר, מככבת בו. יואו. תוכחה. צריך שאתה רואה את זה. ורות רפופורט הייתה הקריינית לצד בעלה, עזריה. זה עדיה שרוי בבערות, לכלוך. בצפיפות, סעדיה רחוק מן האור. שני עולמות מנוגדים, שתי רמות חיים ותרבות שונות. בתחילת שנות ה-50 חיילי הגדנה נשלחו למעברות לעזור לילדי העולים להתערות בארץ. תהילה באומן הייתה בת 19 מדריכה בגדנה. הסרט שהפיק הצבא קראו לרותי, והוא תיעד את פגישתה עם סעדיה, עולה מתימן. בשם עולם האור יורדת רותי אל סעדיה לעולם החשוך של המעברה. עולם החשוך. עולם החשוך. כן. חשיכה מוחלטת. רותי תעניק מאורה לסעדיה, היא תרימו לדרגתה, היא תכניסו לעולמה. ויהיה אור גם לסעדיה, זוהי ההתארות. לפי הסרט במעברה יש זבובים ותינופת, בארוחה המשפחתית משתתפת עז. בני המעברות אוכלים כמו חיות, לא כמו בני תרבות. רותי לעומת זאת היא תרבותית, אוכלת בנימוס בסכין ומזלג. כשסעדיה וחבריו מגיעים לגדנה, הסרט מתאר אותם כחסרי חינוך, שבגיל 11 כבר מעשנים. אני זוכר את הקטע של העישון. אני כל כך התרגשתי מזה, ילד, פתאום סיגריה, מה פתאום? מה, באתי, סיפרתי לאמא שלי, קיבלתי שתי סתירות קודם כל. דבר ראשון. אמרתי לה, אבל זה סרט, אמרת, לא בסרט ולא בלי סרט. אין. בסרט רותי תופסת את המעשנים, ושימו לב לקריינות. בפעם הראשונה בחייהם שמעו אגדה במקום לספוג מכות. זה הרבה יום ונורא. אתה יודע, זה פשיסטי. את לוקחת את זה נורא רחוק. פשיסטים, זה פשוט סגנון אחר שהיום לא קיים. מארצות החושך באו, עדיין שרירים וקיימים מנהגי החושך. גזענים? אני לא... לא גזענים. למה גזענים? הרי אתה פה גזעני. אבל זה מתנשא, כן. מתנשא. אין פה התנסות. התנסות זה מילה מכובסת. יש פה יחסים קולוניאליים. והוא פרופסור יהודה שנהב מהחוג לסוציולוגיה, יש בסרט הזה הרבה יותר מאשר נוסטלגיה של 60 שנה. הסרט הזה מבטא עמדה של השלטון. א', ההבחנה בין אוכלוסיות היא על בסיס גזעי ואתני. שתיים, יש פה את התחושה של אנחנו המצילים. יש פה סיפור הצלה. אני ראית את עצמי שם. אוי ואבל, אם זה אפרודאי משלי שלחה אותי. הנה אתה. כן, הנה. איזה אפרודאי. הנה. אם היית רואה אותי עם האפרודאי הזה עכשיו, איזה צעקות. למה ריססת? לא מעליב אותי. זה מצחיק. זה לא היה מביך בכלל. אבל כשאתה רואה את זה היום אחרי 60 שנה? אין לי טענות, אני מקבל את זה. אתם דור אחר, אתם רואים את זה בעיניים אחרות. חבר'ה, אתם נולדתם לתוך מדינה על מגש של כסף. אנחנו באנו למדינה של כלום. אותם ילדים שהיו בסרט הזה, הם היו חיילים במלחמת ששת הימים, והיא נסתיימה כמו שהיא הסתיימה. תראה מאז, איך מסתיימות המלחמות שלנו. ומה זה, בזכות החינוך הזה ש... בזכות החינוך, הספרטני קצת. כן, בהחלט כן. העדר הפרוע לבש אור וגידים של חברת נוער ממושמעת, נאמנה. כן, תהליך החינוך מחדש של סעדיה הושלם. הוא אוכל כמו בן אדם, הופך לחייל ממושמע, אבל לפי הסרט הוא עדיין פרימיטיבי. כאשר המדריכים מתעקשים שבנים ובנות ישירו יחד. סעדיה נעלב. סעדיה לא יסבול זאת. הוא נעלב בכלל לפני שהמציאו את דוד לוי. הוא כבר נעלב. אולי בגלל שהם יהודים דתיים ומאמינים הפרידו בין בנים ובנות? ב-1951 אף אחד לא מתח ביקורת על הסרט, הוא הוקרן בבתי הקולנוע ושם מחאו כפיים. הדלגיטימציה הגזענית של תרבות המזרח נראתה טבעית לגמרי. אפילו הביקורות היללו בעיקר את כוכבת הסרט. גם עלייך עוד ישירו שירים ויסופרו סיפורים, כי את המחר הגדול של האדם המקים את ההריסות במולדתו. וואו. למרות ההצלחה, תהילה באומן לא שיחקה אחר כך באף סרט אחר. היא למדה פסיכולוגיה והפכה לימים לפסיכולוגית הראשית של בית החולים איכילוב. הציעו לה אחר כך לשחק,
וזה מאוד הפחיד אותה. היא תמיד אמרה שיש לה זיכרון לא טוב, והיא לא חשבה שהיא תוכל ללמוד טקסטים. לגבי הכוכב השני בסרט אין הרבה מידע. יעקב גרוס, האיש שמצא את הסרט, שחזר אותו ויקרין אותו בקרוב בסינמטק, ניסה לחפש את סעדיה. הילד ששיחק את הגיבור נקרא זכריה שלום, הוא צריך להיות בין 70 עד 75. אם אתם מזהים אותו, נא כתבו למייל הזה, כדי שנדע מה עלה בגורלו של סעדיה. סרט אחד שמסביר כל כך הרבה.